שהיא לא תרצה אותך, תבדוק אם היא תרצה אותך או לא תרצה אותך. אל תאמין שאתה לא יכול, תבדוק. עכשיו, איך זה כתוב פה בספר? כתוב אל תאמין, תבדוק. באופן כללי, לא כתוב על מה, כתוב באופן כללי. דוגמה, נגיד, בוא נגיד ניקח, נגיד, למה, נגיד, איך לרפא את המשוגע שלך? איך אתה יכול לרפא את זה שאתה משוגע? לדוגמה, ואז כתוב פה, אם תבין את השיגעון, על ידי זה בעצם ריפאת את השיגעון, לדוגמה. עכשיו, איפה זה נגיד כתוב? עכשיו, אם נגיד תלך ללמוד מנהל עסקים, מה אומרים לך? אתה רוצה לפתור את המשבר בחברה? תנסה להבין איך נוצר המשבר. אם תבין איך נוצר המשבר, אולי תפתור את המשבר. עכשיו, זה כאילו ברור. אבל מה המהות שלו? שהבנת הבעיה פותרת את הבעיה, תבין? זה, עכשיו, זה כאילו תיקח את כל הספרים בעולם, את כל הנוסחות בעולם, בכל הנושאים, ותיקח את העוקץ שלהם, את הפואנטה, כאילו תיקח את השורש של כל הנוסחות בעולם שיש בכל הנושאים, כתוב לחפות השורשים. כאילו, אם אתה מביא את הספר הזה, אתה יכול לכתוב את כל הספרים בכל הנושאים. אתה יכול לכתוב ספר, ייעוץ, לאיך לבנות טיסות לחלל, מה שאתה רוצה. רק כל מקום שכתוב עושר, תשים חללית. כל מקום שכתוב... כל מקום שכתוב לא יכול, תכתוב חוק הקדידה. אני הרגשתי את התחושה שכאילו, שסיפרת שכל מה שלא, מה שמנסים להגיד באלפי ספרים ובאלפי מילים, כתוב בספר הזה, שכל הסיבה לכל דבר זה הספר הזה, כאילו... שמה שמנסים אנשים לדבר, הם בסופו של דבר מדברים על משהו שמתחיל מהספר הזה, כאילו זה היסוד של כל ה... וגם הוא לא השורש, וגם הוא לא השורש, כי יש משהו יותר עמוק ממנו. אבל גם את זה בקושי מבינים. תשמע, זה חוכמה לא... תסתכל, תראים. קח לדוגמה, פרק שנקרא פחד וחרדה. מה מהות הפחד? איך לחיות בלי שום פחד. אם עכשיו תלך לספרייה, תקרא את הפרק הזה, ותלך לספרייה, ותיקח את כל הספרים על פחד, ותצטרך בסוף לעשות סיכום לכל התיאוריות שיש בעולם על פחד, בסוף תגיע למה שכתוב פה. אם תצטרך לעשות סיכום לכל הספרים שיש בעולם על זוגיות, בסוף תגיע למה שכתוב. תבין, זה כאילו הסיכום. תבין את הכוונה? עכשיו, אבל אני, עכשיו אחזור למה שדיברנו קודם, אני לא התחלתי מהסיכום. אני התחלתי מזה שקראתי את כל הספרים, עשיתי את הסיכום בראש, ואז הגעתי לזה. אני פשוט הלכתי למדף, יש מדף ספרים, התחלתי מהספר הראשון עד לספר האחרון לקרוא ספר. אז איך אני, אם אף פעם לא הייתי בזה, איך אני פתאום... אז חשפנו אותה. איך אתה יכול להשתמש במנורה בבית בלי שאתה תפנה אותה? אתה אפילו לא יודע איך היא עובדת, אתה זמן ומחבר על איזה פרויקט, נכון? זאת אומרת, אתה עשית הרבה ניסוי ותהייה, כאילו? לא הרבה, לא הרבה. את כל מה שאפשר. הרבה טעית עד שמצאת... לא, לא הרבה, לא הרבה. את כל האפשרויות שאפשר לטעות, טעיתי. אם לא הייתי את כל האפשרויות, אין דבר, אין טעות שרציתי. אני מסביר לך למה, כי אם היה משהו שטעות, אם היה מחשבה שעוד לא חשבתי אותה, אז לא הייתי בטוח שזה נכון. בגלל שעשיתי את כל האופציות, אולי ככה ואולי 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 ככה ולא, בוא נצמצם אותו, בוא נמחל משותף, מפה, משם, משם, מפה, אולי הפוך, אולי לא, כל האפשרויות. כן, אבל יכול להיות שהחוויה הזאת, בגלל הדברות שעשית, החוויה הזאת היא הרבה יותר חזקה, של הביטחון. אבל כדי שהוא יגיע, זה נכון. אבל כדי שהוא יוכל להגיע לזה, אני נותן לו את ההתכווננות. אני כבר חושב, אני, דוגמה, נגיד שעכשיו הוא קורא 100 ספרים, תקשיב. אני נגיד קראתי 100 ספרים על פחד, והגעתי למסקנה. עכשיו אני מבין לו את המסקנה, ואתה אומר, אם הוא לא קראת 100 ספרים על הפחד, המסקנה תהיה אצלו לא באותו עוצמה. זה מה שאתה אומר. אני חושב שזה גם קשור לרצון. אנחנו מסכימים. לא, חכה, לא קשור לרצון עכשיו. לא, רגע, שנייה. לחבוק מנטלית את מה שאתה חוות בספיית... שנייה, חברים. בן אדם קרא 100 ספרים על פחד, עשה סיכום, הביא את הפרק על הפחד. עכשיו, אתה קורא את הסיכום, אתה לא תחווה את זה כמו הוא שקראת 100 ספרים על הפחד ואחר כך כתב את הסיכום. זה כמו אתה... אבל, אם אתה תקרא את הפרק הזה, דוגמה, נגיד לקרוא 100 ספרים לוקח שנה, והפרק הזה לקרוא אותו לוקח יום. אם את הפרק הזה אתה תקרא שנה, אז אם את אותו כמות משאבים שהיית מקדיש לקרוא 100 ספרים על פחד, היית מקדיש לקרוא את אותו מאמץ לקרוא את זה, היית משיג הרבה יותר תועלת מאשר מישהו שקרא את 100 ספרים על הפחד בלי זה. ובוא נניח שאתה קורא פה ספר על פחד, ואחר כך אתה קורא ספרים אחרים על פחד, אתה מפיק מהם יותר תועלת. כי זה ידע מרוכז, נכון? יש ידע שהוא עצמצית, זה כמו התמציות. יש ידע שהוא מוכב ולא בא להגיד, אבל זה ידע. אני רוצה להבין את זה.
אתה קורא, אבל למה אתה מרגיש שאתה חייב... כי אני מרגיש שהידע הזה הוא לא ידע... אבל אתה לא חייב... זה ידע של צמצם אינו, אבל למה זה חזק שהיה תרצית של ידע? זה לא צמצם. לא, לא. מה שתבין היום, אולי מחר תבין עוד טיפה. ולאט לאט. אתה עברת נושא. מה? אתה אמרת לו למה אתה מרגיש שאתה חייב. קודם כל הוא לא חייב. לא, בזה הרגע כבדה, בזה הרגע. למה לא? למה שאתה חייב? אז אתה תקשיב, אתה יודע מה הסיבה? אתה יודע מה הסיבה? שהוא מישהו ואני משני? כן, אני משני והוא מישהו. עכשיו אני אגיד לך מה אחד ההבדלים ביני לבינו. רבי נחמן אמר פעם, העולם אומרים שלא צריך לחפש את הדבר הכי גדול. תתחיל בקטן, תסיים, תתקדם קדימה. רבי נחמן אמר, אני אומר בדיוק הפוך. תעזוב את כל הדברים הקטנים, תחפש את הכי גדול, תתחיל ממנו. אחי, עדיף שתתחיל מהגדול ותתקע באמצע, מאשר שתתחיל מהקטנים ותתקע איתם. מראש, תתחיל מהכי גדול. אחי, כאילו, רבי נחמן אומר, אנשים אומרים, הולך לרב ההוא והוא, תראה איזה צדיק גדול. אז הבן אדם אומר, מה אני צריך לנסוע עד לשם לצדיק ההוא? יש לי פה איזה צדיק ליד הבית, אני אלך אליו, מה אני צריך לנסוע לשם? אז אתה אומר לו, כן, אבל תראה, אבל הוא צדיק גדול, אתה לך אליו, זה צדיק קטן. הוא אומר, תראה, קודם כל שאני אהיה צדיק כמו הרב שלי בבית כנסת, אחרי שאני צדיק כמו הרב שלי בבית כנסת, אחר כך, אחרי שאני כבר צדיק כזה, אז אני אלך לרב השני. רבי נחמן אומר הפוך, הוא אומר, תעזור את הרב שלך בבית כנסת, תתחיל מראש מלהיות כמוהו. למרות שתבין שם פחות, למרות שתהיה שם פחות, זה עדיף לך. זאת אומרת, למרות שאתה לא יכול להכין. שהוא יכול להכין. נכון. לפתוח את הכמות האכלה שלך, לפתוח את השכל, ואז ללכת... מה שאני רוצה להגיד, שלא יהיה... אבל אצלך, מילה אחת או משפט אחד, זה כבר, כאילו, זה כבר מגיע לי... מה שאני רוצה להגיד, שאיפת הספר את הצדיק הכי גדול, אבל שלא יהיה בלחץ, מוכתב. תהיה בלחץ. שלא מיד מגיע. מה שהוא אומר, זה תהיה בלחץ. זה מפחיד, אל תפחד. מפחיד לא להגיד מה שקורה. יש הכל, אני כבר... את הצד שלנו... לא, זה אחר כך בהפסקת אישה. תקשיב שנייה, משהו פשוט. יש תרופות. עכשיו, בוא נניח שיש את התרופה הכי טובה בעולם, שאתה יכול לקחת מנה טיפה אחת, היא הרבה יותר חזקה מאם תיקח 1,000 תרופות אחרות בכמויות מסחריות. כי זו תרופה... שטיפה אחת שלה היא חזקה יותר מכל דבר אחר. עכשיו בוא אני רוצה לתת לך דוגמה, לתת עוד דוגמה. זה ירדת מעלת יצר. מה? זה ירדת הבוסה. לקחת צינץ' כל הטיפים. זה כמו נגיד בהומאופתיה. מה? אבל זה לא כמו הומאופתיה. לא, סתם משהו. אני רוצה לתת דוגמה, אני רוצה לתת עוד דבר, הבדל בין הספר הזה לבין כל הספרים שיש בעולם. כל הספרים, כל השיטות. כל השיטות שיש בעולם, אתה יכול לקרוא את 100 ספרים, 1,000 ספרים, 100,000 ספרים, 100,000 שיטות, אתה יכול לקרוא, להבין אותם, ליישם אותם, להשיג את התועלת, ואחר כך פתאום ייכנס לך ג'וק, שיגיד לך, עזוב, כל מה שקראתי זה לא נכון, אני עושה אחרת. אבל הספר הזה, אם משהו נתפס לך, הוא לא יעזוב אותך, עד אלא אם כן תשתגע. כאילו, אם אתה יודע שאתה קיים, אתה לא יכול להשתחרר. זה כאילו, אם אתה נתקיל, תבין מה אני אומר? כאילו כל הספרים, נגיד לדוגמה, נגיד אתה לוקח ספר על חשיבה חיובית, אתה מיישם אותו עד הסוף, את כל הספרים בעולם החשיבה חיובית, את כל הקורסים, אבל פתאום יכולה להיכנס לך מחשבה שמילית. אבל הספר הזה, אם אתה תקרא עמוד אחד, פסקה אחת, והבנת אותה, אם הבנת פסקה אחת, אפילו הבנת אותה 10%. זה בא, הספר הזה בא להביא לי את מה שאי אפשר להביא. אם הבנת 10%, אז 100, 1/1,000, הבנת, קראת פסקה, הבנת, הכי קטן, זה נשאר איתך לנצח. זה כאילו, אתה לא יכול פתאום, לא משנה מה יקרה, אתה תזכור את זה. זה כאילו דבר חזק, שלא משנה מה תעשה אחר כך, אתה לא יכול, כאילו שום ספר לא יכול למחוק לך את מה שכתוב פה, אתה מבין? אתה יכול להגיד לדוגמה, לקרוא איזו שיטה, ורק יש לך את ההיפוך, אבל מה שכתוב פה, זה לוקח לך את הבחירה. אלא אם כן אתה תשתגע, אבל להשתגע פירושו שאתה גם לא יודע שאתה קיים. אם אתה יודע שאתה קיים, אתה, אלא אם כן מחקו לך את התודעה לגמרי ושמו אחד חדש. אבל אם אתה יודע שאתה קיים, זה כאילו כל כך עמוק. עכשיו, ולמה אני אומר? כי הדבר הזה, כלפי חוץ, הוא לא מביא תוצאות מיידיות. כן, אמר לי, אל תאמין. מה זה, איזה תוצאות מיידיות זה הביא לי? אבל הטיפה שהבנת לא להאמין, זה הביא לך תוצאות יותר חזקות מכל האמונות שיש בעולם. כל האמונות שיש בו, כי זה כאילו דבר שהוא אמיתי, שאין לו היפוך.
אין לו הפך. נתפס, נתפס. אתה לא חושב שכאילו אתה יכולת להכיל את זה? אני לא שונה ממך. שכאילו יכול? אני לא שונה ממך. אני דווקא חושב שאתה קשר. אני שמח שאתה חושב שאני... אני אגיד לך למה. רגע, אתה חושב שאני בן אדם חכם? יותר בפי... אתה חושב שאני יותר חכם ממך? פי 8-9. פי 8-9? אז אני בתור בן אדם שחכם ממך פי 8-9, אומר לך שאני לא חכם יותר ממך פי 8-9. לא יכול להיות. אז אתה מקשיב לו. אם אתה חושב שאני יותר חכם ממך, אז אני אומר לך שאנחנו... שהייתי כמוך בדיוק באותה נקודת מוצא. אבל יש אנשים יותר מבוגרים שלא מגיעים ל... מה זה משנה? כי הם לא השקיעו מאמץ. כי הם לא השקיעו מאמץ. אין להם את היכולת, הם השתגעו. כך הייתה נשתלו, הוא נחשב לבן אדם חכם, נכון? נחשב חכם, אבל לא באמת חכם, הוא היה חכם בתחום מסוים. הוא עלה במקרה, בתחום מסוים. לא, הוא גם היה חכם בתחום מסוים, בתחום מסוים, כך נגיד מדענים. אתה אומר, הנה מדען, איך הוא כל כך חכם, כל כך הרבה משוואות בפיזיקה, במתמטיקה, איך זה שהוא לא מבין את זה? אני מאמין שאלך המשיכה לזה, כאילו, מתחתחילה, כאילו, היה... מה זה אתה מאמין? אבל יש עובדות בשטח, עוד פעם אתה עם האמונות שלך. אני מסביר לך. מה אתה מאמין? אני מסביר לך את הסיפור. רצו שתהיה, כאילו. אתה צודק, הוא צודק, למדת רצו, אתה צודק, יכול להיות שאין לנו בחירה וככה החליטו. מישהו רצה שאתה תדע יותר, מה עשית? נכון. אולי מישהו לא רוצה. אבל זה נכון, אני לא מתכחש, מהיבט מסוים, מהיבט מסוים אתה צודק, אין לי בחירה, אלוהים החליט, ההוא יזוז שמאלה, ההוא יזוז ימינה. אני אולי לא יכול להבין את האמת עד הסוף, אבל אני יכול לראות את התוצאות בשטח, אם אני מסתכל על כל העולם. אני רואה שמעטים מגיעים לדרגות הידע הזה, ולא כולם, והרוב כאילו חיים את החיים שלהם בפשטות, ולא... זה נכון, יש, לא בעולם, יש בעולם הרבה יותר חיות מאשר בני אדם, ויש הרבה יותר צמחים מאשר חיות, ויש הרבה יותר דוממים מאשר... יש הרבה יותר דומם, תראה, יש, הכי הרבה יש כלום, אחר כך יש פחות, דומם זה יותר, אחר כך צומח, אחר כך פחות מחי, אחר כך פחות בני אדם, אחר כך פחות בנו. אני חושב שכמו שאלוהים הוא כזה מתוחכם ברמות כאלה שהוא... שהוא מעבר לכל המשחקים ולכל הדברים שאנחנו לא יכולים להבין. לא מעבר, הוא עושה גם ההפך. אז הוא גם ילדותי, הוא גם כן רצה אותך להיות משהו אחר. למה אני אומר שלא מתוקם? אולי לא יהיה כל כך פשוט, שמרוב שזה פשוט אתה לא רואה את זה. זהו. כי אתה לא מסוגל לתפוס דברים פשוטים. אתם יכולים להגיד לי שהוא לא בחר, הוא כן בחר והכל, אבל... מה הדבר? בוא נסכם. ואני אמת מנהל לך שהוא שיחק, שהוא עשה משחק משחק ורצה שאתה תהיה דמות בולד עוד. אני לא מתווכח איתך, אני לא מתווכח איתך. איך תדע אם הוא כזה? לא, למה לך תדע? אני יודע, אני מסביר לך. אני מסביר לך את התשובה. מצד אחד, אין לאף אחד בחירה על שום דבר, ואתה לא מחליט מה יקרה לך בעוד שנייה, ומצד שני אתה כן מחליט. עכשיו, מהצד שאתה לא מחליט, אתה צודק, אף אחד לא מחליט שום דבר. ואם היית מבין את זה בשלמות, אז גם היית כמוני. כאילו, כי הוא אומר, כן, אין לי בחירה, אבל אני מבין את זה בשלמות, אתה לא כמוני. ומצד שני, יש לבן אדם בחירה חופשית, יש לו בחירה חופשית. כמו שאתה בוחר לאכול, אתה יכול לבחור ללמוד יותר. אתה, מה אתה לומד עכשיו באוניברסיטה? אני לא לומד. מה אתה רוצה ללמוד? מה אולי תלמד? מה חשבת שתלמד? אני רוצה להיות מוזיקאי. אוקיי. לומדים להיות מוזיקאי? לומדים את זה? אתה לומד, למדת את זה? לומד. אני למדתי כשהייתי ילד, היום אני כבר לא רוצה ללמוד. אז אתה לומד לבד, אוקיי. לומד אוטודידקט, כאילו הוא מגיע. לומד לבד, מבחינתי לעשות ככה ולנסות טסטים זה גם נקרא ללמוד. לומד, מנסה. לומד, מנסה, יוצר את ה... לומד.